כדור אצל זהבי. בן חיים. מעלה את הכדור לרחבה, זהבי! 4-1 מכבי תל אביב! ערן זהבי עם ה-25 שלו העונה. טל בן חיים רושם בישול שלישי. הצגה של מכבי תל אביב. שימו לב, מרים את הראש, מעלה את הכדור, וזהבי מכניע את קליימן. לא בנגיחה חזקה, קליימן יוצר מגע עם הכדור, אבל הכדור הזה נכנס. מכבי תל אביב 4, ביתר 1. הכנסת כדור רוחב מצוינת פה של טל בן חיים, ולשוער קשה מאוד להגיב כל כך מקרוב.